שזה חתום רק הרב אפרתי. מצב מנותק, זה מצב מנותק. כן, זה מצב מנותק. זה מצב מנותק. בוא נראה מה יש לנו עוד כאן כרגע. הרב אפרתי זה גם היודנון. גם יודנון וגם הרב אפרתי. מה זה יודנון? מה זה יודנון? יש אומרים יבול נוכרי, יש אומרים יין נסך, ויש אומרים ירק נפלא. סיבון אחר, כאילו אחר. זה אוצר הארץ. אני אוצר הארץ, שאתה יסוד המאדרים. כולה מצרים, אוקיי, אבל אתה בואו לא עושה. זה חסר אף חדש. כן, זה גם חדש. זה חדש לגמרי. החותמות זה כאן. אני אשכה לרב יגאל, כן, היא כאן נמצא, רדב ליאור. היה רב יקל, טוב, אני... שניים, ראינו כבר שניים. אמרו לי שיש שמונה. יש עוד, מי יש עוד? אני אראה לארבע מצוננים, אני בא לדוח בצריך. יש לנו גם הרצועים. תביא לסקיות, פשוט קח את הסקיות, איפה הרצועה? מחסן של הסקיות נלך. אה, הרב עושה את המחסן? הכי טוב, הכי טוב. נכנס למחסן של הסקיות, נצלם אותם. הכי פשוט. זה לא כזה, זה... זה כול דברה של אוצר הארץ. אה, של אוצר הארץ. כן. I don't know if you can buy it. Yeah. We'll ask you the office. What's that? I'm sorry, it's not so much here, I told you. I'm not going to tell you that. No, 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 no. I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. רגע, בוא נראה כאן מה זה כאן. בוא נכנס מכאן הרב למחסן של הסקיות, יש לנו את הכל כאן. הסקיות זה חשוב לי. שלום, שלום. לא, שכולם, הנה בוא נראה. זה טרי מהכפר. זה של הרב אפרתי, זה כבר צילמנו. כן. זה מה זה? נו, ירוק מן הטבע. מה זה גדול? בוא נראה באיזה... מה הם עושים על זה? רק שנייה אחת. מצב מנותק. מצב מנותק בסדר. ירוק מן הטבע. ירוק מן הטבע זה יהיה... עכשיו בוא נראה מה את כל החברה. Every different cautious. למה לא... Why not the same? Because Jewish nation is not so simple. זה גם מצב מנותק, זה לא של שמיטה. זה סלט כפרי של עדה חרדית, אמור להיות. כן, אז מה זה? זה סקיות, יש פה, בסוף זה מחסן של סקיות. אין לזה אריזה בשמיטה. זה לא שיש, זה לא בשימוש בשמיטה. זה כפרי טרי, מצב מנותק. מי חתום על זה? גם רשום פה מצב מנותק. בוא נראה. כן, אני מכיר את זה, זה... זה הרגיל, זה... הרגיל, זה כבר נמצא, שהיה כל הזמן. שר ישראל, כן. כן. יש את זה בשמיטה? כן, כן, משתמשים בזה בשמיטה. אז הרב אפרתי יש גם את זה וגם יש את הצהוב? יש לו מותג לבד ויש לו מותג ש... כפרי טרי ביחד עם כולם. כן. ביחד עם כולם. אז ראינו... בינתיים ראינו שלוש סוגים. שלוש סוגים. בוא נראה את... שנייה, יש ככה. יש מצב מנותק, יודנון, יש מצב מנותק, סליחה, ירוק מן הטבע, יודנון, ירוק מן הטבע מצב מנותק, כן, קיים כאן שקיות, יש, כן, איפה נראה, אני צריך עוד דוגמאות, אני צריך, נו, יודנון זה יבול נוכרי, זאת אומרת, יודנון זה יבול נוכרי, זה כן, יודנון זה יבול נוכרי, זה ראינו כבר, זה ירוק מן הטבע, יבול חול. יבול חול, יש גם זה, או יבול חול. אוקיי, זה מצוננים. זה הכי טוב יכול להיות, מה זה מצוננים? הכרוב. לא, הקצוצים, איפה של הקצוצים? הקרוב. הקרוב, חסה. חסה יש גם יבול נוכרי? אייסברג. יבול חול. אייסברג זה מחוץ לארץ. יגיע מחוץ לארץ, כן. אמורים להגיע, אמור להגיע היום, מחר אמור להיכנס מחולה. מצוין, אז תסלחו לירושלים, אני צריך גם לקנות. פה בינתיים כבר שבוע לא מייצרים פירור אייסברג. אין לנו אייסברג. אין אייסברג. זה, שוב, זה גלילים, זה גם גלילים של אוצר הארץ. זה ראינו כבר, ראינו אוצר הארץ, ראינו. מה עוד, שלומי, תעזור לי עם הדברים. הנה, הכל פה, אני הוצאתי מהכל. יבול חול, לא, זה... מה זה יהיה? זה טרי מהכפר. מה זה יהיה החסלת הזה? לא כתוב על מה יצאו. זה ירוק מן הטבע. כן, אבל מה זה יהיה? איזה מוצר? לא, זה לא רק כתוב, זה חסלת, זה לא רק כתוב. ירוק מן הטבע.
הכל רשום לך סלט, גם באוצר הארץ רשום לך סלט. אבל פה רשום ירוק מן הטבע, כפרי טרי, טרי מהכפר, סלט כפרי. הסלט זה המותג הכללי, יש לנו אבל הכל. לא, יש הבדל, זה לא ככה. לא. יש הבדל בצבעים של הסלטיות? לא, לא, יש ברמה, יש אחד ש... לא, שאין לך סלט. יש עוד פירמה שלכם, חברת בת. ירוק מן הטבע. אז למה יש פתאום לך סלט? זה הסלטיות החדשות, המותג החדש. אה, אז אולי זה, לכן אני לא מכיר את זה. במותג החדש, הכל רשום לך סלט בגדול, מדגישים לך סלט. אה, זהו. ופה מדגישים... תמיד היה... כן, אז היה לך סלט, נו, מבית לך סלט. כן. היום לא, יש לך סלט, ויש את המותגים כאן, והצבעים שונים. כן. הצבעים שונים. רגע, מה פה? פה זה מול חוצה, זה מצוין, אין שום בעיה. אין שום בעיה, אוקיי. כן. מה זה זה? זה כבר ראינו, אני חושב. זה. תביא לי דוגמאות, אני רוצה שהרב ייקח איתו דוגמאות, אני רוצה שקית, אני רוצה שקית... שקית מזה, שקית מזה, כל כן, אני רוצה שהרב ייקח איתו את הדוגמאות, שיהיה לו אותם, הכי טוב. אוקיי, לגבי סלט כפרי, בדת, עוד לא קיבלנו שקיות של שמיטה. הנה, זה חום, זה ישר... זה חום בדת, אבל זה לא שקיות. זה לא שמיטה. אנחנו משתמשים איתם עדיין כשנה שישית. יש לכם שנה שישית עוד? שמים מדבקות, כן, מחזיקים עוד קרוב אולי שנה שישית. יש לכם את ה... אבל רק בצוננים. רק מצוננים, בטח. רק מצוננים בשנה שישית יש לכם, זה עוד עיבול שישית. כן. זה עיבול שישית. אבל לא רשום על זה שאנחנו שמים מדבקה שם, שנה שישית. אין טרי, בכלל בשמיטה בדץ. רק מצוננים. מצב מנותק הם לא מחזיקים, וגיבול נוכרי הם לא... גם לא לוקחים. לא לוקחים, למה? הרי בירושלים קונים, עכשיו הם הלכו לערבה הדרומית. לא, הם לוקחים מיבול נוכרי, אבל היבול נוכרי פה, חסלת בשוקת, אני לא יודע מה הסיפור שם, לא לוקחים. לא לוקחים. לא לוקחים. טוב. יאו, ירגן לי שקיות מהכל. מה זה זה? לא צריך מידות, 400 גרם, 500 גרם, רק מותגים. אה, מותג. לא משנה, זה יבול חול, אוקיי? אני עדיף שיהיה את השקיות, ככה הוא נתפזר פה. אני גם לא עוד דיינו. עדיין לא אוחזים ראש כולם פה מכל המותגים. זה, זה. טוב, אוקיי. יש לי את הכל. לא לקחת מבחוץ? לא לקחתי כלום מבחוץ. יש, לא, כל דיבור לחוץ, זה הכל איזה שייך למצוננים הכל. כן. אני מדבר לירוקים, לטריים. שלומי, איפה ירד קרי? של הטריים, אנחנו צריכים של הטריים. יש לך לא, מצב מנותק אין לך. לא, תביא לי את זה. קח את זה. תביא לי את זה. קח את זה, אני אכין לי סליחה. אני אגיד לך מה חסר לי. כן. חסר לי כפרי טרי. אין כפרי טרי. אין בטרי יותר כפרי טרי? אין יותר כפרי טרי. טרי מהכפר. טרי מהכפר. טרי מהכפר. אוקיי. זה מצב מנותק. זה לא משנה המוצר, נכון? לא משנה. עכשיו ככה. רק השקיות. אוקיי, יש פה תרים מהכפר מצב מנותק, נכון? כן. אני צריך תרים מהכפר, יבול נוכרי. זה אנחנו לא עושים פה, אנחנו רק בשוקת. אה, זה בעצם לא מגיע. רק הנוכרים בשוקת. הנוכרי זה בשוקת. השם השקיות הם שם רק. כן. לא, אני יכול להביא לך, אני יכול להביא לך. שם חסה, זה לא צבע. כן, זה אותו צבע. גם ה... זאת אומרת, המותג... אתרים מהכפר הוא הכל אותו צבע בכתום. יהיה רשום פה, אם זה מצב מנותק, יבול נוכרי. טוב, בלי זה חדש. אומרים שכפרי טרי יותר לא יהיה רק טרי, רק טרי מהכפר. יבול נוכרי אתה רוצה? כן, יבול נוכרי. יבול נוכרי. יבול נוכרי מנותק. טוב. שנייה, זה אני אתן לרב. שנייה, מה זה זה? זה... אבל שלומי, יש פה כפרי טרי מצב מנותק. מה זה אומר? מצב מנותק? יש פה כפרי טרי מצב מנותק. מה זה? זה טרי מהכפר. יש פה טרי, יש פה כפרי טרי? מצב מנותק? כן. יש לנו כפרי טרי, אבל רק בזה. רק בירקות דון טריים. אוקיי, כן, בטריים אני מדבר על ירק, לא מדבר על מצוננים. אני אגיד לך מה חסר לי, חסר לי טרי מהכפר יבול נוכרי, וירוק מן הטבע יבול נוכרי. או שאתה די לא נמצא פה, אתה אומר. די לא נמצא פה, זה בשוקת. זה אותו דבר, לא? כן. אוקיי. זה אותו דבר יש לנו. אוקיי. אז מה עוד יש לנו כאן? זה המוצרים שהם יוצרים אצלנו כאן? זה רק מה שהם יוצרים אצלנו. העדה החרדית נשאר רק יבול שישית, מה שנשאר עוד קצת. העדה החרדית... רגע, אבל יהיה רגע מחוץ לארץ, למה אנחנו... כן, אנחנו אמורים לקבל שקיות. אמורים, עוד לא קיבלנו שקיות. עוד לא קיבלנו שקיות. אמורים לקבל שקיות של סלט כפרי, שרשום על זה יבול חול.
וזה של הידה גם. של הידה, בצבע חום, כמו שראינו. שנייה, אני אביא לרב סקי. אתה יודע, אני יודע, אני מכיר את השקיות החומות. חברה שומרת שמיטה, יבול חול, זה יהיה בצבע חום, כן. זה יהיה בצבע חום, ויהיה רשום אותו דבר. שלומי, תביא לי סלט כפרי ישן, בלי שמיטה. לא, לא, יש לך חום, אני, זה, הנה, כל החומים לא, האלה. כשהרב יקח את השקיות, אני לרוב את כל השקיות. כן. זה הסלט כפרי של המצוננים. כן. זה יצור, זה רגיל עדיין, של שנה לא, רגילה. זה סלט כפרי, כן. זאת אומרת, סלט כפרי זה נקרא מצוננים תמיד. זהו, עכשיו במותג החדש, סלט כפרי, זה גם בטרי. עכשיו, אין לנו סלט כפרי טרי, כי בשמיטה אין לנו. כן. אבל לפני שמיטה, זו, היה סלט כפרי כן. מצוננים וסלט כפרי טרי. רק ההבדל שהיו רשום, היו רשום מכאן אם זה ירק שטוף, או במה שצריך, זה היה רשום פה, רושמים לך כאן. את ההוראות שטיפה. ומה שכאן לא רושים הוראות שטיפה, כי זה בא מוכן, שטוף ומוכן לאכילה. עכשיו מה שיגיע, יגיע אותו דבר, סלט כפרי, רק עם הדבר הזה. ורשום יבול חול. חברה שאומרת שמיטה למהדרין, יבול חול. זה של העדה? לא. לא, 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 זה של העדה. זה מה שיהיה רשום בעדה. העדה יהיה אותם שקיות, רק יהיה פה את הסמל של שמיטה, ויבול חול. כמו זה. כן. אני לא יודע אם זה בדיוק אותו דבר, אני לא דורג את זה, אבל זה העיקרון, זה מה שאמור להיות. כן. טוב. אז למדנו משהו, עכשיו... שאני אביא לרב.